קצת התאחרנו, לא לפי התוכנית, אבל מה לעשות. אז אני אקצר קצת בדברים שנקרא שוליים, לא אנקדוטות, אני אשאיר לפעם אחרת. נדבר בעיקר. אני אתחיל בזה שאני נולדתי בהונגריה, קצת לפני שפרצה מלחמת העולם השנייה. שהייתי בן 3.5 בערך, לקחו את אבא שלי, לקחו אותו הגרמנים יחד עם ההונגרים. ההונגרים היו שותפים של הגרמנים, הם היו חלק מהציר של הגרמנים, הם היו שותפים שלהם, בני בריתה מה שנקרא. לקחו אותם, לקחו את אבא, ונגיד לכם, אני זוכר הרבה דברים, אבל לא אספר לכם. זוכר הרבה דברים שקשורים לאבא. לא, רק זה איך הסדר. אני אחזור אלייך יותר מאוחר, נחמי. בסדר, נקרא. כותרת של השיחה שלי, לפסוק הראשון בספר בראשית, שאומר, בראשית, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, נכון? מה כתוב אחר כך? ברוח אלוקים. יש תוהו ובוהו זה השואה. חושך על פני תהום זה השואה. ברוח אלוקים מרחבת על פני המים, זה מה שאמרנו. לאורך כל השואה אני יכול להצביע, עכשיו בדיעבד, איך רוח אלוקים שמרחבת על פני המים מובילה אותנו, מנווטת אותנו, שפה יש תהום, פה יש נערות, פה יש אש, תלכו, ככה ותנסו. הגיבורה האמיתית של מה שעברנו, איך ניצלנו, זו האמא שלי עליה שלה. אמא שלי, שלקחו את האבא, היא נשארה עם 3 ילדים קטנים, אני האמצעי, אח שלי צעיר ממני, אחותי מבוגרת ממני בשנה, 3 ילדים קטנים, שלקחו את האבא, אתה תמיד אומרת, הרגשתי כאילו הר נופל עליי, איך אני אפנס אותם, איך אני אחנך אותם, איך אני אציל אותם מפני כל אנטישמיות שהייתה מסביב, איך אני אתמודד עם כל זה. אז הבינה שזה השליחות שלה, זה השליחות שלה, היא ממשיכה את הדרך של אבא שלנו, וכל מה שהיא עשתה תמיד הרגישה, תמיד הדגישה שהיא עושה את זה בשליחות של אבא. עכשיו, כיוון שהונגריה הייתה חלק מהציר הגרמני, לכן הם לא כבשו את הונגריה. אבא שלי נלקח ככוח עזר לצבא ההונגרי שנלחם כתף אל כתף עם החיילים ההונגרים והגרמנים נגד הרוסים. אבל מה? בדרך כלל הייתה להם משימה. הם היו כוח עזר, חפרו שוחות, עשו חברו מה שנקרא קווי הגנה, ואת ההוראה שהם לא חוזרים משם. ברגע שסיימו את תפקידם, אז הם, אין להם זכות קיום יותר. ולכן, כשהחליטו שזה נגמר, ככה מכוח קבוצה של כמה מאות אנשים, חזר אדם אחד אחרי הרבה שנים, ב-47 בערך, 47, חזר אדם אחד וסיפר לאמא שהוא ראה אותו כופה למוות. הם הפשיטו אותם בלילה, בקור האוקראיני ששם הם היו, הפשיטו אותם, השאיר אותם שם ככה עד שכפו למוות. היה איתו אח של אבא שלי, שהוא היה חולה ושם אותו בבית חולים, וגם הוא מצאו לו פתרון, פשוט
הם הציתו את הבית חולים, שרפו את כל החולים, פתרו את הבעיה. זה מה שאנחנו יודעים על אבא שלי, על המקום שהוא היה בו. אבל אמא שלי לא ידע את כל זה, היא לא ידע עד סוף המלחמה. עד 47 היא חיכתה וחיכתה שהוא יחזור. עכשיו, כשלקחו אותו, אז אנחנו, כמו שאמרתי, כל אירופה בוערת. יש יהודים מושמדים בפולין, בגרמניה. יהודי גרמניה כבר לא היו. כל היהודים באירופה כבר, רוב יהודי אירופה כבר לא היו. ביהודי הונגריה לא נגעו, רק את הגברים לקחו, נשארו זקנים, נשים וילדים, וחיכו. למה? חיכו למרץ 44. מרץ 44, זה היה ערב פסח תשע"ד, אני זוכר. זה היה זמן שבו הגרמנים החליטו לכבוש את הונגריה. למה לכבוש את הונגריה? כי הם פחדו שההונגרים בני בריתה יבגדו בהם. המלחמה הולכת להסתיים, הם מפסידים במלחמה, זה הם ראו כבר בעליל, אבל מלחמה אחת הם לא רצו להפסיד. השמדת היהודים זה הייתה המשימה, ועל זה הם לא ויתרו. ולכן עד הרגע האחרון הם נלחמו בנו עד הרגע האחרון. ולכן הם כבשו את הונגריה, ועכשיו הם מפעילים את מכונת ההשמדה בהונגריה, כמו בשיטה הגרמנית, מה שיודעים לעשות. הם מיישמים את כל מה שהתנסו בו בכל אירופה עלינו. הם מצליחים, אתם לא תאמינו, הם מצליחים בשישה שבועות להשמיד כמעט 500,000 יהודים. היו כ-750,000 יהודים בהונגריה, כמעט 500,000 יהודים מובלים לתאי הגזים, מובדים להשמדה בפרק זמן כזה קצר. מה הכוח של הגרמנים? שני דברים. קודם כל, היעילות הגרמנית, הדיוק, איך אמרו את זה בגרמנית? אורדנום מונזיין, כלומר, סדר צריך להיות. והם עובדים בצורה שיטתית. כולל גם מהירות, הדבר השני, אולי יותר חשוב מהכל, זה שהם מסתירים את הכל. כלומר, היהודים בהונגריה לא יודעים מה מצפה להם. לא יודעים שהם מובלים למוות. אספר לכם שני דברים, כדי לשש. אני אביא לכם עוד כמה הוכחות לזה. אז קודם כל, הסבא שלי, אבא של אמא שלי, שאצלו היינו, אני רוצה לספר לכם. אתם יודעים מה אני קודם אספר. ערב פסח תש"ד, הגרמנים כובשים את הונגריה, ואנחנו נמצאים בעיירה שנקראת ניר בעתו, איפה שגרו ההורים של אמא שלי, הסבא והסבתא, וכל המשפחה הגדולה גרים שם. אני זוכר את הצעדה של הגרמנים ברחובות, עם הכלבים, עם האופנועים, עם כל הפעלולים, כדי עם הבגדים השחורים, עם המגפיים, כדי להגיד, אנחנו כאן, אנחנו כאן. והפחד הזה, פחד אל הלא נודע, לא יודעים מה הולך לקרות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אבל בינתיים יושבים לשולחן הסדר, מעלים כל החרדות, ויש הרבה מרור, גם בצלחת וגם באווירה. ונגמר ליל הסדר,
אמא שלי אומרת לאבא שלה, אני רוצה לחזור לבית שלי, אני נולדתי בעיר השנייה בגודלה, הונגריה, שנקראת דבריצן, שם גרו ההורים של אבא שלי, אני רוצה לחזור לאבא שלה, אמא לה, שם מלחמה, את לא הולכת, את נשארת איתנו. מה זאת אומרת? כבר אישה עצמאית, מפרנסת עצמה, ילדים, ובית משלה, אבל ככה היה באותם ימים, אבא אומר לו, זה לא. אבא אומר לו, זה לא. אבל היא לא מטרת, היא מפצירה, מתחננת. הוא אומר לה, לא, את נשארת פה איתנו. בסופו של דבר, היא אומרת לו משפט, כאילו משפט נבואי, משהו שהיא בכלל לא הבינה מה היא אומרת. אומרת לו, אבא, אני רוצה לראות נחת מהילדים שלי. אז אומר לה, אם את רוצה לראות נחת, תיסי. ומרשה לו לנסוע, והיא עולה לרכבת, אנחנו חוזרים לבית שלנו, זה לא פשוט. והגרמנים אסרו על יהודים לנסוע ברכבות, ואז מורידים אותנו בשעון לילה. ותראו איך אני כל הזמן אומר לכם, כל הזמן אני אומר בכל מקום. רוח אלוקים שמרחפת. המקום הזה שהיינו בו, ילד אחד לא שרד את השואה. ילד אחד לא נשאר בחיים. אנחנו עולים לרכבת. עכשיו, עוד דבר. מורידים אותנו בשעון לילה כי אסור ליהודים. ניסה וזהו אותנו כיהודים. ותראו, אחי הצעיר יותר, שלחו את אבא שלי, הוא היה כרוך מאוד אחרי, הוא היה ילד קטן, ואבא זה היה בשבילו, כל העולם שלו. ולקחו את אבא, הוא היה בוכה הרבה. ובאותו לילה, כשהורידו אותנו מהרכבת, הוא פצח בבכי כזה, שהשומרים, השוטרים, הגרמנים והונגרים אמרו, אנחנו לא יכולים לסבול את הבכי הזה. למה לא ירו בו? אתם יודעים למה לא? כי באותה תקופה, הגרמנים לא עשו שום דבר פרובוקטיבי, לא עשו שום דבר של אלימות, כדי לא ליצור אווירה של התנגדות, כדי שהיהודים יחשבו שהכל זורם, הכל שקט, הכל בסדר. בכל אופן, אז אומר אחד לשני, טוב, ניתן להם לנסוע, שימשיכו, וגם לשם אנחנו נגיע. אספר לכם את זה, כי לפני שבוע נפטרה אמא של חבר שלי, שסיפרה שלפני המלחמה נולדה לה תינוקת שהייתה בת שבועיים והם התחבאו שם באיזה בונקר והתינוקת הזו התחילה לבכות ואחד האנשים שהיה בבונקר חנק את הילדה הזאת בטענה שהיא מסכנת את כולה. פה הבכי מציב ופה הבכי מסכן. מי יודע לדרכי הבורא? מי יודע? רוח אלוקים רחפת, אתה יודע לעשות חשבון, מה מציל אותך, מה מסכן אותך. אני חוזר רגע לקטע שאמרתי קודם, שאנחנו לא יודעים. אמא שלי, אף אחד לא ידע מה הולך להיות. בג' סיוון יש עדויות, תעודות, כמעט סיוון, הגיעו יהודי ניר באטור, כל הקהילה הזאת המפוארת, קהילה של עוצמות, של שמירת מסורת, יהדות, ציות לרבנים, כל מה שאפשר לעלות על הדעת. הקהילה הזאת מגיעה אל אושוויץ. והסבא שלי, יחד עם הבן שלו, שהוא אח של אמא שלי, שאותו לא לקחו כי הוא התחפש למשוגע, הוא מלט הרבה כסף, מנות של חולי נפש, שחררו אותו מהצבא, הוא נשאר עם האבא, ואז כשמגיעים לאושוויץ, והם צועדים במסלול לתאי הגזים, אז הצבא, אז מגיעים לדוקטור מנגלה, למה שמו וזכרו. הוא אומר לה, נדוד, אתה תלך ימינה, לסבא אומר, אתה תלך שמאלה, והסבא מחזיק לו את היד, ואומר לו, אנחנו לא נפלדים. הולכים ביחד. והנדוד ממשיך ללכת עם הסבא, עד לרגע מסוים שהוא מנתק את עצמו,
מעתק את היד שלו מהסבא, והיד של הסבא כאילו נשארה תלויה באוויר, והדוד הזה כל החיים התהלך בתחושה שהוא זנח את האבא שלו, השאיר אותו, הוא נתן לו להיכנס את הגזים לבד, והוא הציל את עצמו. זה לא, זה דמיון, מה הוא יכול היה לעשות? אבל זאת הייתה התחושה שלו, אשמה כבדה שהוא לא הציל את האבא שלו. הוא ניצל, עבר את השואה, אושוויץ עם כל המחלות, עם כל התלאות, כי משפחה ויש לו ילדים פה בארץ, וברוך השם. זה הסיפור. היה איתנו שולחן הסדר, אחות נוספת, אחות של אמא שלי, עם התינוק, עם הבן שלה הקטן, בן שנתיים היה, יהודה קראו לו, ילד מתוק. סבא היה אומר שילד כזה נולד פעם באלף שנה, יפה כזה, חכם כזה, ונולד לנו, זכינו. ואני יכול להגיד לכם כסבא שזה נכון לכל הנכדים שלנו. אבל הוא ככה הביא. והילד הזה הגיע לאושוויץ, בזרועות האמא שלו. ושם באושוויץ הסתובבו שם יהודים ותיקים מפולניה שהיו הרבה זמן באושוויץ. הם לוחשים ליהודים שהגיעו עכשיו ברכבות, תמסרו את הילדים לזקנים. למה? כי הילדים מסכנים את ההורים. אם יש לך ילד, אז אתה צריך לשלח יחד עם הילד את היג הזה. והיא מסרה את הבן שלה, את יהודה הזה, לסבתא השותפת שלנו. והם הושמדו, הוכחדו שם. והדודה ניצלה, וגם היא זכתה לעלות לארץ, יש לה ילדים פה. קיצורו של דבר, אני כל הזמן אומר, אנחנו, ברור שיש פה השגחה אלוקית. איך בדיוק זה עובד? זה אנחנו לא מבינים. כמו אנחנו לא מבינים כל מה שקורה בעולם. אבל זה, מה שנקרא, בגדול, אתה רואה מול העיניים שלך. ולא ידעו. עד הרגע האחרון, מה הולך לקרות? הצליחו להסתיר לי. ופה אני בא להגיד לכם משהו, כל מה יש לנו אמרנו, שמונה. מוצאים שם בערוץ... שם זה 20 דקות, אתה אומר. כן, הם מוצאים, כן. אנחנו רוצים להתפלל איתנו ערבית, בוא נתפלל ערבית. אנחנו אחרי השיחה נתפלל ערבית, אז... אוקיי, אני אשתפלל ערבית, גם אני אשתפל. אוקיי, אז מה אני רוצה להגיד לכם? הערב, איך קוראים לזה, יום הזיכרון לשואה ולגבורה, לא מזכירים את הגבורה של יהודים שהיו בשואה. גבורה, חוץ מגטו ורשה לא הייתה גבורה, כאילו. הגבורה האמיתית שאני מספר לכם עליה, זה ההתמודדות שכמו שאני הכרתי אותה, ואתם תכף תשמעו ממני. אמא שלי, מיד שהגענו הביתה, חושבת איך מצילים את ההורים שלה. והיא סוחרת יהודה, אישה גויה, משלמת לו הרבה כסף, כדי שהיא תיכנס לגטו ותציל את ההורים שלה. ואכן, היא מצליחה ובאה לסבא, ואומרת לו, באתי להציל אתכם. הסבא אומר לה, מצוין, תצילי אותנו. אז היא אומרת לו, אבל אני לא יכולה להוציא את כולכם בבת אחד, אני אקח חלק, וכל פעם אני אבוא, אני אקח חלק. בסוף אני אציא את כולכם. אומר לה, סבא, אנחנו לא נפרדים. או את כולם או את אף אחד. אתם מבינים? אתם מעלים על הדעת שהוא בכלל ידע, שמישהו ידע מה הולך לקרות? מה זאת אומרת? אחד שינצא? לא. לא ידע, הצליחו להסתיר. ופה אני מאשים את ההנהגה של יהדות הונגריה, שהיהדות של אותם רשעים, אני קורא להם, קסטנר וחבריו, הם הסתירו, יכלו, לפחות לגלות, אתה מגלה, אז לא רוצחים חצי מיליון יהודים בשישה שבועות. מתנגדים, עוצרים, הכל זרם ככה.
הכל, ואומרים, לא, אנחנו הצלנו רכבת של 42 אלף יהודים. מה זה לומר? חצי מיליון יהודים. אז, ואני גם שמעתי עוד היום, כאילו, שמדברים על הגבורה של קסטנר מול הגרמני. אותה גבורה, כן, ודאי, להציל את המשפחה שלו. בכל אופן, אני חוזר לאמא, אנחנו עכשיו בדבלצן, הייתה להם שיטה לגרמנים. קודם כל, רוצחים את הפריפריה, את היהודים במקומות הקטנים, לאט לאט מתקרבים למרכז, למקומות היותר גדולים, והגיעו גם לדבלצן. וגם פה אספו את היהודים, אנחנו בגטו, אבל זה לא גטו ורשה, זה לא גטו שמכירים אותה בספרים. זה גטו עם משימה פשוטה, משימה אחת ויחידה, שיהודים יהיו ביחד זמינים להגיע לאושוויץ. זה מה שהם רוצים, שלא יתחילו לחפש אותם. אנחנו שם בגטו, יש לי הרבה סיפורים. רק אני זוכר בתור ילד איך בונים את הגטו, איך אנחנו אומרים, עכשיו אנחנו כבר מוקפים, ואין לנו בעיה, אין לנו בעיה לטלטל. וחוץ נעלת, הייתה בעיה של עירוב, אז בגטו לא הייתה בעיה, כי הייתה מוקפת, זוכר. בסדר, אני עוצר את עצמי מלא, אבל צריך מדי פעם להכניס את זה ככה, מילטן לבדיחות. בכל אופן אנחנו בגטו, וגם פה אין רעב, אין איומים, הכל בשקט. אחרי איזה שבועיים, שלושה, הגיע הזמן שלנו, ואז בשעון לילה זה כבר נעשה בצורה יותר אכזרית, בליל שבת קודש מוצאים את כולם מהבתים, היינו שם קהילה של קרוב ל-100 אלף איש, מוצאים אותם, כולם אל מה שנקרא בית חרושת לבנים, זה שטח פתוח עצום, שם יש מסילות ברזל, הקרונות מגיעות לשם, ואפשר לשלוח בקרונות הבקר, כמו שהם עשו באמת, את היהודים אל מחנות השם. אל אושוויץ. ואנחנו שם, עכשיו תראו, גם הסבא שלי, אבא של אבא שלי, גם הוא אמר, אנחנו לא נפרדים, אנחנו ביחד. ולכן הוא אסף את כל המשפחה, את המשפחה שלנו, של אבא שלי, הילדים האחרים שלו, היו לו עוד 5 בנים, שהם כולם הושמדו, לא חזרו משהו. אבל המשפחה, הנדים שלהם, והאנשים, קיבץ את כולם, ותוצאה הייתה, אנחנו היינו משפחה גדולה. עכשיו תראו, זה הציל אותנו, איך? כי בשיטה של הגרמנים, בשלב ראשון, התחילו במשלוח של משפחות קטנות. לאט לאט הגיעו למשפחות גדולות, שהגיע הדור שלנו, דחסו אותנו לתוך הקרונות, וזה אני זוכר, אנחנו נוסעים, הייתי כבר בן 5.5, אנחנו עוד... נוסעים ונוסעים ונוסעים, וזה לא נגמר. אנשים מתו שם, בסבתא של אמא שלי שנפטרה בנסיעה הזאת, התינוקת של הדודה שלי שנפטרה, מה שקרובי משפחה, קרובים. אנשים מתו שם, אבל הרבה זמן. למה כל כך הרבה זמן? זה רק אנחנו יודעים היום בדיעבד. וזה הדבר העצום, זה רוח אלוקים. הסתבר, שהיינו בדרך לאושוויץ, בדרך להשמדה, אם היינו באושוויץ, כמובן שילד לא שרד שם, לא הייתי עומד פה, מדבר איתכם. מה? ואנחנו, ומתברר שמפקד אושוויץ, לודובס, עם אח שמו וזכרו, אומר לאייכמן, אל תביא אותם, אין מקום. אין מקום. והוא מתחנן, הוא אומר, אני כבר על הרכבות, אין מקום. וכך מסתבר שככה, ואז מוצאים פתרון, אומרים לה, בינתיים נביא אותם לוינה, יש שם דרישה של ראש העיר, בכוח עזר, שעסוק בפינוי הריסות, בעבודה בחקלאות, מה שצריך, עם גברים שם. אז אנחנו נמצאים שם כעבדים. מבילים אותנו לוינה, שטרסבורג, זה המקום ששם מגיעים, הגיעו שם כמה אלפי יהודים
זה בעצם ברכבת הזו, ושם אנחנו נמצאים, זה לא מה שנקרא טיול. כל הזמן אנחנו בסכנת מוות. כל הזמן בסכנת מוות. אנחנו בכלל לא יודעים, בכל פעם מעמיסים אותנו על קרונות, זה לשלוח אותנו, ואז מתברר שיש מחסומים בדרך, מסילות הברזל הופצצו. קיצורו של דבר, בחסדי שמיים, בחסדי שמיים, שנה שלמה, אנחנו, הקדוש ברוך הוא שומר אותנו באוסטריה, ואנחנו לא מגיעים למחנה השמדה. בפעם האחרונה שאנחנו עמוסים על הקרונות, זה אחרי פסח, זאת אומרת, פסח תש"ה, אחרי הפסח, זה כבר ממש סמוך למלחמה, ונמצאים בתוך הקרונות, במטרה לצאת לדרך, ואז פתאום יש אזעקה, זוכר את האזעקה, יש אזעקה, ושומרים ההונגרים, הגרמנים והאוסטרים, תופסים מה חסר, ואנחנו נשארים חשופים לפצצות, חלק מהיהודים נרגים בתוך הרכבות, ואז כשיש הרגעה, מתברר שאף אחד לא חזר כדי להמשיך איתנו את המסלול. השומרים ברחו ואנחנו נשארנו ברכבות. פותחים את הדלת, מתחילים להציץ החוצה ומתברר פתאום שאנחנו בני חורים. מתברר שאנחנו משוחררים. כך, זה היה הקטע של השחרור. עכשיו רק אני דילגתי על הרבה, אני רק תחזור רגע. מה היה הקטע הכי נורי, הכי קשה במלחמה? הקטע הכי קשה, שנה שלמה של רעב. שנה שלמה שאתה מקבל פרוסה ליום עם קצת מרק שבלתי אפשר לאכול אותה, ואתה נלחם לקבל עוד מנה. אם אני עכשיו מנסה לזכר על משהו מאוד טעים, שאני זוכר אותו משם, זה שהייתה שם אישה שהייתה אחראית על עורבה והצליחה לגנוב קצת אוכל של הסוסים והביאה לנו, ואני זוכר את הטעם המתקתק של האוכל של הסוסים. קשה לתאר במילים את הרעב, והאימא שלה, אימא שלי, שלנו, לאורך כל התקופה הזאת נלחמת בציפורניים, מסכנת את החיים שלה כל הזמן כדי להשיג משהו. יום אחד היא מצליחה להשיג נוברת באשפה שם במקום שירדה ומצליחה למצוא שם כמה קליפות תפוחי אדמה. מחביאה אותם בבגדים שלה, הרחבים, בכיסים, והיא עוברת את הבדיקה של השומרים וחוזרת למחנה, ושום לילה קמה כדי לבשל לילדים שלה מרק מקליפות של תפוחי אדמה. זה הסיפור. השומרים, השומר האוקראיני, שומרים האוקראינים, שמרו, במחנה היו שומרים אוקראינים. אנחנו מדברים עכשיו, זה קצת משהו אקטואלי, השומרים האוקראינים, הם היו יותר אכזריים מהגרמנים, היו יותר רשעים מהגרמנים. הם היו באמת נורא. עכשיו אנחנו מדברים על ישראל ואוקראינה, וכולי וכולי, אז תדעו לכם, אנחנו הרגשנו נחת זרוע. אנחנו יודעים עד כמה ירישות וכמה שנאה יש שם ליהודים באוקראינה. בסדר? אז, אבל חזה שמיים, זכינו שיש לנו מדינה, אנחנו יכולים להגיד כן או לא. אוקיי. בכל אופן, הרעב. ואז השומר האוקראיני רואה אותה, נותן לה כאילו להכין את המרק, ואז הוא ניגש ורומס את כל האוכל במגפיים שלו ומתחיל להכות אותה מכות רצח עד שהוא כבר בטוח שהיא נפחה את נשמתה. וגוררים אותה אל הצריף, וכשהיא מתעוררת, חוזה שמיים, מתעוררת מלפונה, היא אמרה את המשפט, שגם כתבנו אותו בספר, שיצאנו לזכרה. אז היא אמרה את המשפט, ילדים, הכאב וההשפלה, זה הנורא ביום.
אבל יותר מכל כאב לי להתעורר עכשיו ולראות אתכם רעבים, ולהבין שכל הטרחה שלי הכי נמרה, זה הלך להשפעה. זה יותר קשה לי מהכל. ככה היא חיה, היא בכלל חיה את כל החיים שלה בשבילנו. בסדר? אז אני מקצר הרבה. יכול לספר לכם קוריוזים, כמה אוכל היה שם בתוך הקרונות, והם התנפלו עליהם, אבל אני מדלג. בקיצור, אנחנו חוזרים הביתה. חוזרים הביתה בהנחה, בתקווה, שמחכים לנו. כולם יחזרו, ולאט לאט חלחל את הידיעה, זה לא מה שהיה. עד כמה זה לא מה שהיה, אני רוצה להמחיש. חזרנו לניר בעטור, איפה שהיינו בליל הסדר, עם הסבא והסבתא, ושם יש שבת, עלייה לתורה, יש חתן וקלה, וזורקים גם, אז זרקו סוכריות על החתן, שעלה לתורה. והבית כנסת הענק הזה, שהכיל 100 מקומות, ריק כמעט, וזורקים סוכריות ואין ילדים. אחי ואני, הילדים היחידים, בכל בית הכנסת שעושים את הסוכריות. אני רוצה שזה להמחיש. עד כמה שממה, עד כמה הם הצליחו להכיד, להשמיד, לעקור. וכמה אנחנו צריכים להודות שניצלנו. בכל אופן, אנחנו חוזרים לבתים שלנו ומתחילים, איך להגיד, מתחילים את החיים מחדש, מקיימים את הכל מהריסות, עדיין בונגריה, בתקווה שאבא שלי יחזור. אז מסתבר שהונגריה הופכת לאט לאט להיות תחת שלטון קומוניסטי, אין יוצא מן בא, ואז היא כבר נאלצת להישאר שם. אבל יותר חמור מכל זה, שהונגריה הופכת להיות גם מדינה קומוניסטית, שכופה על יהודים שלא לשמור שבת, שלא להתפלל, כלומר כל החוקים של הרוסים שהם הצילו אותנו עכשיו הם נגדנו. אמא שלי אומרת עד כאן, כשאני חוזר הביתה בית הספר ואני אומר, המורה אמר, מעכשיו אתה לא הולך יותר שבת בבוקר לבית הכנסת, מעכשיו אתה הולך לבית הספר עם הילקוט ואתה חייב לכתוב כמו כולם, זה הייתי בכיתה ד', ואז אני מספר לה את זה, והיא אומרת, אני לא נשארת פה דקה אחת, לא בשביל זה ניצלנו, לא בשביל זה ניצלנו, לא בשביל זה עשינו את הכל. אני אספר לכם משהו, בכל זאת, אני חייב לספר לכם את זה. לא יודע אם אתם שמעתם על ראש ישיבת פונוביץ', רב דוד פוברסקי, מישהו שמע, ראש ישיבת פונוביץ', דוד פוברסקי, פעם אחת הבן שלו, שהוא היום ראש הישיבה, ברל קורב פוברסקי, חזר מהבית ספר שם בווילנה, שהייתה כבושה תחת קומוניסטים, חזר ובלי כיפה. אז דוד אומר, מה זה? אז אומר, ככה המורה אמר, שעשו לעבור עם כיפה, שלטון קומוניסטי. אז אומר, אני לא נשאר פה יום אחד, הברל שלי לא יהפך לגוי. אז הוא אומר לרבנית, תעשו את הכל, באותו לילה מבריחים את הגבול ועוזבים ומגיעים לארץ. באותו לילה הגיע רב דוד פוברסקי, יצא עם כל הסכנות, הגיע לארץ. למה אני מספר לכם את זה? כי אחרי שנים שכבר נפתחו השערים והתחילו להגיע יהודים מרוסיה, הגיע לפה אח שלו היה פרופסור לרפואה, גם כן גאון גדול, אבא שלו הפרופסור לרפואה, עם אשתו הגויה. אחיו של דוד פוברסקי נשאר, הוא לא ברח משם כמו אח שלו, נשאר שם, ונטמע בין הגויים, נסע אישה הגויה. אתם מבינים על מה אני מדבר? זה אמא שלי. אמא שלי עליה השלום לא הייתה מוכנה לזה. אמא שלי אומרת, עד כאן, אני לא נשארת פה, ואת כל המאמצים עושה, ואנחנו הולכים בליל שביעי של פסח, מקצר, סיפור ארוך, אנחנו מחכים לסיפור הזה
בליל שביעי של פסח, יציאת מצרים שלנו, איך אנחנו הברחנו את הגבול, איך עברנו. בקיצור, בורחים ומגיעים אל החופש, מחכים בווינה כמעט שנה, עד חנוכה אנחנו מחכים עד שמגיע טוב שלנו לנו. ויש שם הרבה יהודים מכל העולם שמנסים לפתות את אמא שהיא תרד לארצות הברית, לקנדה, לאנגליה, מסדרים, אמרו, אנחנו נסדר לך הכל. ואז אומרת המשפט שגם כתבה אותו בצבא שלה, אני לא מחליפה גלות בגלות. היה לי גלות מספיק, אני כבר לא מחליפה את גלות. וזהו. ואני גם בצבא לילדים שלא יעזבו את הארץ וכו' וכו'. קיצור, זה הסיפור. דנון נגמר, אנחנו מגיעים לארץ, וגם פה. היא מבינה שהתפקיד שלה לא נגמר בזה שהביאה ילדים לפה. היא עכשיו צריכה לדאוג לחינוך שלהם. אנחנו נמצאים במעברה בבית ליד, ושם היא ראה את האווירה, האווירה החילונית, האווירה שזה לא בדיוק מבטיח חינוך של ילדים. בכוחות על אנושיים היא מגיעה, מוצאת איזו משפחה בתל אביב, משפחה שלנזגר, משפחה שהרבני שלנזגר, היא הבת של רבי יעקב, הבת, נכדה של רבי יעקב רוזנאי, נשיא אגודת ישראל, והם החליטו לאמץ אותנו, הבת של, האחות שלי גרה אצלם, שולחים אותם משם בית ספר, ואותנו הם מביאים, מכניסים לעליית הנוער, ואנחנו מגיעים לבית יתומים, שאם אני צריך להגיד משהו, גדול, זה בתי אבות קראו לזה, בתי אבות של הרב מפונוביץ', בתי אבות של הרב מפונוביץ', ושם אנחנו גדלים, ואני יכול להגיד רק חזה שמיים, חזה שמיים, כמה אנחנו חייבים הכרת הטוב לרב מפונוביץ', שזכינו להיות שם. אספר לכם סיפור, חייבים לספר אותו. בבתי אבות הזה, ככה קראתי, אני לא זוכר את הילד הזה, היה שם ילד אחד שהוא חזר מהשואה והיה שם בבתי אבות, הוא לא היה, אתם מכירים, זה הסיפור מופיע, הוא לא היה מוכן להתקלח, לא היה מוכן להריץ את הבגדים שלו. והגברת מונק, מנהלת המוסד, אומרת לו, למה אתה לא, אני לא מוכן. הוא קורא לרב מפונוביץ' וגם הוא מנסה מדבר על ליבו, מנסים לשכנע אותו, אומר אני לא. ואז הם החליטו ללכת לחזון איש. הבית של החזון איש היה שני בתים ליד בתי אבות. הולכים לחזון איש, החזון איש שואל את הילד, למה אתה לא מוכן? אני לא מוכן. למה אתה לא מוכן? אז הוא אומר, כי בכל פעם שהורדתי את הבגדים שלי במחנות, גנבו לי אותם. אז אני פוחד שיגנבו לי את הבגדים. אני פוחד שיגנבו לי את הבגדים. מבינים, הטראומה הזאת נשארת. הוא אומר לו חזון איש, אם אני מבטיח לך, לשמור לך על הבגדים, אתה סומך עליו? הוא אומר, הילד, עליך אני סומך. הסיפור הוא שחזון איש, הרב מפונוביץ', לוקחים את הבגדים של הילד הזה, ומחפשים את הבגדים. כדי להביש אותו מחדש. זה הסיפור, זה המוסד שבו אני גדל. הרב מפונוביץ' הוא אבי היתומים, הוא בעצמו הבאת למשפחה, שיקר משפחה, גם הישיבה עוד שיקר. הרב מפונוביץ' זה שיחה לשעה, מבחינתי. אבל רק משפט אחד. הרב מפונוביץ' מבין שחינוך ליטאי לילדים מהשואה זה לא הצלחה גדולה. לכן הוא בוחר, לוקח מדריך חסידי, מדריך חסידי, שהוא המדריך שלנו במוסד, קראו לו הרב יונה צלר, שאני זוכר אותו לטובה כל החיים. יונה צלר זה לקח אותנו לאדמו"רים.
לרבי מבלז הקודם, לרבי מוויז'ניץ, סדיגורה, כל הרבנים, כל האדמו"רים, היינו אצלם בתל אביב, והיינו בתשעים, בליל שבת הלכנו לתשעים אצל הרבי מוויז'ניץ. בקיצור, נתן לנו את החום החזק. ואני כמעט מסיים. יונה צלר זה היה גם בעצמו פליט שואה, ניצל ניצול השואה, והוא נולד בבוצ'אץ', הוא היה אומר, למה אני בוצ'אץ', אני היחיד ששרדתי שם, למה הקדוש ברוך הוא השאיר אותי בחיים? מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? למה אני נשארתי לבד? מה התפקיד שלי בחיים? כל אחד צריך להגיד, ברר להתאמץ האדם, מה חובתו בעולמו. אבל לתשואה עוד יותר צריך להגיד. ומה חובתי? וזה, זה, איך להגיד לכם, זה ככה, חלחל, זה חלחל, וזה מלווה אותי כל החיים. גם פה שאני אמצא אתכם, ותאמינו לי שזה לא שבוע פשוט, לא שבוע פשוט. אשתי יושבת שבעה, שלא תדעו, ואני פה עובר ברחבי הארץ, ואני כבר כמעט השורש נגיד, אבל אני פה, ואני חושב שזה שליחות, זה לא רק זה, כל החיים שלי, המשפחה שהכרנו, הגדולה, וכל מה שיש, זה הכל במשפט הזה, למה הקדוש ברוך הוא השאיר אותנו בחיים, ומה התפקיד שלנו. זה המסר. אמרנו, רוח אלוקים שמחרפת ורחפת. השואה היא לאנשים ששרדו, הם לא מסכנים. להפך, יש להם מסר להגיד, אני לא אפרט לכם. כל מה שקרה לי בחיים תמיד אמרתי, למה אני פה? מה הקדוש ברוך הוא מצפה? רק נסיים בזה שאמא שלי, עליה השלום, זכתה והאריכה ימים. הגיעה לגיל 95, והיא זכתה לראות נכדים, נינים, חימשים היא זכתה לראות. כשכל תינוק צאצא שנולד הייתה אומרת, אנחנו ניצחנו. הם לא הצליחו, הגרמנים הם עכשיו, אנחנו ניצחנו. לא אדבר איתכם עכשיו על התחושה שלה, על החיבור שלה, על הכרת הטוב שלה למדינת ישראל. זה כל כך טריוויאלי, כל כך מובן מאליו. אדם שעבר את השואה, אני אגיד לכם עוד משהו. תפל לחבר שלמד, זה נקרא שם, בישיבת תל אביב. נו, תגיד איך קוראים. בישוב, למד בישוב. סיפר שהרב קולדצקי, היום אולי זה היה משתנה. גם הוא אמר, עשו סעודה ביום עצמם. איך אפשר לא להודות על כל מה שבאנו? איך אפשר לא להכיר אותו? אני יכול להגיד לכם, כבר נסיים, כבר עברתי את הזמן. יש לנו, הייתה לנו בשת הגרה בקריה, בקריית ארבע, ואני זוכר את זה אחת התחושות, אני זוכר שהיינו שם בשמחת תורה, במערת המכפלה, וכיבדו אותי בכפה, ואני רוקד עם הספר תורה, ואני אומר לעצמי, ריבונו של עולם, מי היה מלא לדעת? בתוך התאום הזו, אתה מגיע לפה, למקום הכי נחשף של יהודים מדורי דורות, ואתה זוכה לרקוד כאן בשמחת תורה. וזה כל הזמן. אני הולך, אני מגיע לכותל, או שאני בשמחות שזה, אלא זה תמיד הכרת הטוב האדירה הזאת של לבורא העולם. תודה רבה לכם. אבל הרב, אין מילים. תודה.